שלום, דוקטור דרימר, רפואה אולטימטיבית, ממשיכים על עמוד השדרה, היום זה הסרט סרטון השלישי. היום אנחנו הולכים לדבר על הגב התחתון, האזור הלומברי, L1 עד L5, ומ-S1 עד S4, והקוקסיקס, ועצם הזנב, מה שאתם קוראים לו, אנחנו קוראים לו הקוקסיקס. האזור הזה, רובכם מכירים דרך הכאבים שלו, דרך הבעיות שהוא יוצר לכם, שאומרים לכם פריצת דיסק לרוב, זה יהיה באזור הלומברי של האלים. וב-L5, L4, L3, L2, L1, אנשים מכירים את האזור הזה מהאורתופדים שלהם ומהשאר ומהכירופרקטורים שלהם. אז זה אזור מאוד מאוד חשוב. מה שהרבה לא יודעים זה שהוא משפיע על האיברים הפנימיים של העיכול שלנו, העיכול של החלק התחתון של העיכול, על האיברים המיניים ועל הרגליים. עד הסוף, כולל הברכיים. ולכן תקלה באזור הלומברי מ-L1 עד L5, כולל S1, 2, 3, 4, L4, S4, יגרמו או לבעיות פנימיות באיברים שלנו, אצל נשים רחם שחלות, אצל גברים האיבר המין שלהם, הפין והאשכים, ואזורי עיכול תחתונים. אז תקלות שם יכולים להשפיע על האיברים האלה, והאנשים לא מקשרים ביניהם. הם לא מקשרים בין תקלה בגב התחתון לבין תקלה באזור של המעיים התחתונות, פי הטבעת, אברי מין והרגליים. אז תיקון, כיוונון של עמוד השדרה התחתון של האזור הלומברי עוזר מאוד גם עם הבעיות הפנימיות וגם עם הבעיות השלדיות, עם הקרנות של כאבים לרגליים, כאבי גב, לנשים למשל כאבי מחזור. זה קשור לעניינים האלה. לגברים בעיות עם הפרוסטטה למשל. אז כיוון של האזור הזה, תיקון של האזור הזה, יכול לשפר לכם בצורה משמעותית את הבריאות. תודה שהקשבתם, יום טוב.